מסתובבים לי פה. הנה, זאת אשתי אסתר. רייכי? משהו, משהו. משהו, משהו, אה? איפה את? צ'ינג צ'ינג וואן. צ'ינג צ'ינג וואן, לבריאות. במקרה אשתי עוברת פה. במקרה, אה? במקרה, נכנסה לי לתמונה, לא יודע למה, מה את עושה פה בכלל? אתה... אה, תעני. זה גם מדבר? בטח, זה מקליט את זה. קוראים להם מקום הדרקון, מה? הקפיצת, לא דרקון, קפיצת הנמר. הנמר, נכון? מה נכון? נכון. הלו, מה עשית לי? בור. בואי נה, הנכדים עוד יאמינו שזה נכון, תצאי. תסתכלו עלייכם, אם תתחילו לצחוק. תצחקו, נו. תצחקו. עם כל החיים צוחקים עליי. יפה. עוד פעם? יפה, איזה יופי. יותר מדי קרוב. אבל מה שיש, יש. יש לי רוח. ואמור. אז עוד לא. יש ביטוח. זה רואה מים, הוא מקבל לזה. הוא לא צריך שום דבר. שלום. שלום. מאיפה אני מכיר אותך? תרדי, נו, יאללה, אילה. אנחנו עולים על איזה שייט עכשיו. שלא נדע. למה שלא נדע? סוף העולם, סוף העולם. מה זה פה? איזה שפטים? איזה מקום. אמרתם את הגרפס מהקמב"ב. מי זורק עליי שלג? קרלי! אני בגן ילדים עכשיו. אותה ברכבת. זה אגם. סירות. איפה באנו, יבוי, איפה באנו? הלו! לא להתפשט! מה? לא לעמוד לי מול העיניים. שמה יורים את הרגל? קבעת אותם. קבעת אותם. תראי זה עשן, וואי וואי וואי. איזה מסריח. אבל שאי אפשר לצלם את הריח. זה שטינק את המחייך. די, די. יבוי. לא, פה, בדיקה. אני רואה, מה את רוצה? לא. זה ממש הרבה שקטנים. יש לנו... אנחנו רואים איך זה קורה. בתוך הלוע של הזה תחכה קצת. זה גם וידאו. אני קירבתי את התמונה, את יכולה להיות רגועה. אתה רואה את הבלב? כן, אני רואה את הבלב. זה לא רואים כל כך, אני לא רואה. לא, משם לא רואה.
באש ובמים, ביתר ירושלים. יש פה ברבורים, גם אשכנזים וגם ספרדים. הנה מצאתי את אסתר. יא בויה. הגעת על כל הראש. כמה מדרגות עלינו? 800? לא, 35. איפה צביקה עם הבנדנה? הנה הוא. יאללה בטח. איפה אתה? קוראים לזה? תגיד קופו. קופו. ביתר קופו. לא ביתר, מה פתאום? קופו. יפה מאוד. ביתר קופו. בטח. עכשיו המנורה האדומה דולקת. כן, בטח. סימן שזה מצלם, לא? כן. אז מה? ממש מתקתק תקצור קשר. כן? וואלה. איפה המטריה? מקום מטומטם, אה? מה? מקום מטומטם. למה? חם אש בחוץ, אני מביאה, יורד קשר. עוד מעט אני צריכה בישר עם המשקפיים. התחתנו, זה אתה. עם התעודה ביד. עם התעודה ביד. שני זרמים של הנהר, אוקיי, יותר אחד בעיר. שני נהרות נפגשים. אבא, שלי שחור, כל... מה? אחד לבן, שני שחור. לא? כן. זה יפה מאוד. אני פושבת. תראי לי יד, הוא הראש שלו תפוס עליי. זאת אשתי, היא זזה לכיוון המים. אסתר קוראים לה. עוד פעם היא צוחקת עליה עכשיו, האסתר הזאת. מול השכפים קוראים לה אסתר, אשתי. תסתובבי לפה. תעשי לי איי. איי. איי איי איי. ולדז. ולדז? אנחנו נמצאים במקום שקוראים לו ולדז. זה באלסקה. יאללה, איפה אנחנו, יא רבי? לא להאמין. לא להאמין. מצויה. תגידי משהו? מה את אומרת? באמצע הג'ונגל? באמצע הג'ונגל. לא אותי, תצלם את הנוף. וולקאם אלסקה. איזה קור פה, משוגעים מי שגר פה. משוגע מי שגר פה, איזה קור. איזה פר הרבה? אתה עושה מלך קודם, אני יודע איך קודם לו. מה זה השטויות שלך? זה חצב. איפה את הולכת? מספיק! אין ביטוח.
אשו בן זונה. היה טוב? עכשיו הקליט, הקלטתי. יא בויה, יא בויה. יש פה הרבה שניצל. וזאת האונייה שלנו. אנחנו תכף עולים עליה. וזאת אסתר. לא כל כך קרוב. רגע. זהו, כן, זאת אסתר, זה בטוח. קוראים למקום הזה? קיצ'יקט. קיצ'יקן. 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 תחשוב על צ'יקן ואז תעשה... ואז קיצ'ין ויהיה כן. ביי, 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 נו. מה, אתה מוחק את זה? בסדר, ביי, ביי. נו, ביי, ביי. איך הייתי עושה שהייתי תינוק? נו. הוא מרחק את זה אחר כך. נו. אופה מאמה. אופה מאמה. אופה מאמה. ארבע. שלוש. שתיים. זה מלחמה. יקים, מלא יקים, טיבט, אנחנו בטיבט, איזה יפה טיבט, נתניה יותר יפה. אדוני. פה יושבת אשתי אסתר פרנק, שתהיה בריאה. איזה יופי של אישה יש לי, זהב טהור. איזה רוח, איזה טוב, איזה יופי של שקיעה. איזה יפה אשתי, כפר עלייך. רגע, רגע, סבלנות, קברו לי את כל החומוס. זה במקומי. גוד מורנינג וייטנאם. תראה מה הולך פה. תראה, תראה מה הולך. שתהיה לי על היד. רגע, רגע, אחי. תגיד, השתגעת? שלא נדע. הזמנתי אחד באומר. זה לא למה, דרך.
מוכנים? טוב, תשים את החומוס בכיס עכשיו. רגע, סבא צביקה של יונים. לא, על היד, על היד. על היד, עוד. תעשי איי. אסתר, תעשי איי. למה לא? תלכי, תלכי, יש ביטוח, מה דואגת? היא כנראה שמה לב שמצלמים אותה, אז היא שמה חולצה עכשיו. יש לה... הבגד ים נכנס על החור. מצלם? מצלם? בסדר. יאללה בטוב. יאללה יאללה. יאללה בטר. ומה זה הפרחים האלה? אחד זה יסמין, השני יש לו ריח, אני לא יודעת מה זה, וזה ורד. איך אומרים ברומנית? בובוצ'י. בובוצ'י? בובוצ'י. אל תצחק ממני. הוא צוחק ממני, אני אומרת בובוצ'י, אז הוא צוחק ממני. צילה, צילה. יש לי צהוב על האף? כן. לא פי. צלם תנוף, מה אתה מצלם בני אדם? קוראים לו מוחנה טובה, זה בסרביה מדרחוב. עם מסעדות, בתי קפה. חלאס. ביי ביי. היי! רגע. תרים לי את המצלמה. איפה אתה? פה עוד למעלה, למעלה. אני לא רואה את הפרצוף שלך. תרים לי עוד. עוד. תעלי עם המצלמה. איפה הפרצוף שלך? עוד. תעלי. תעשה לי קוקו. מה הבעיה שלך? העץ מסתיר לי. בוא, תרימי. מה תרימי? בוא, עד לשמיים. חוף נתניה, חוף צ'אנס, איזה יופי היום. תראו, איזה יופי הגלים. הנה עוד גלבה. יא רבק! הנה יוסי קרלוס! יאללה ביתר! בבקשה? כנראה. נו תשתה. מה אתה עושה דאוינים? רכבת! הנה הרכבת! איזה יופי הרכבת! יא בויה! למה הוא לא מסתובב עם הפרצוף? נו, למה? אריה! בוא אליי. שקט. למה?
אני רוצה את הפרצוף, תסתובב יא חמור. הוא לא חמור. הנה הוא הסתובב חמור. הנה עכשיו עכשיו. יא כפרה, הסתובב ישר. מדרחוב של ברשו. יופי של מקום ויופי של אישה. המבורג, אגם באמצע העיר עם מזריקה יפה. וכולם בבית קפה, במסעדות אוכלים. תסתכל איזה שיפור פה על הרצפה. רק שנייה. איפה את רוצה? אני רואה בן אדם. הנה, הרצפה. זה? כן. זה אדם? כן. אמרת לי ציפור. לא. אמרתי איזה אדם על הרצפה. כן, הומלס. ברו, כמו ששמו לנו על השולחן. אוי, אני אוהבת אותך. הלך. עכשיו צריך להוריד לו את הרגליים. כל השריון, זה כזה שריון. ומקלפים את זה. זה שריון מטבח. מקלפים. ומה שנשאר לקרוא וזה כן, וזה אחרי על החיים ועל המוות יאללה יש ביטוח זה מה שאני עושה חיים איזה רוטה לא האמנתי בחיים שלי שאני אגע בזה תמיד זה פעם הראשונה, איפה זה? נו, ו... נהנה שלו. לא רע. לא רע. לא רע. ככה, ככה. חצי עם האצבע, נו. עם היד? יפה עם התקיד, אבל תקיד. אל תסתכלי, אל תסתכלי. אל תסתכלי, אל תסתכלי. לא את הכל, בוא. תשאירי משהו. חיים. לא נורא. אתה חייב לישום אבל. אבל הם היו קרו זה. זה לגמרי. שי, זה גונף. כולה. אבל יש לנו פה חתן ותיק, יש לו הרבה ניסיון מ-25 שנות נישואים. אז ארז שלנו ייתן לו את המיקרופון, יגיד מספר מילים ואנחנו נמשיך הלאה. כמובן שזה עד אור הבוקר, שאף אחד לא ימהר. שי לקבלה. זה מה שצריך להגיד, זהו? הלאה. לא. לא, אם לא טועים לי, שזה יביא לי את הלאה. אוקיי. יפה. Yo, listen up, here's a story about a little guy that lives in a blue world and all day and all night and everything he sees is just blue like him inside and outside blue his house with a blue little window and a blue Corvette and everything is blue for him and himself and everybody around cause he ain't got streets and all the trees are too I have a girlfriend and she is so